שלום, הרב והפרופסור. הפרופסור קרלו שטרינגר, הרב אורי שרקי, לשניכם ערב טוב. והנושא שלנו הערב הוא לא פחות ולא יותר, לשם מה יש בחירות למשרת רב ראשי. עכשיו תראו, זו לא השאלה האמיתית. השאלה האמיתית, לשם מה צריך רב ראשי? שמה, ככה אומרים בישיבה, שמה תאמרו צריך רב ראשי, אנחנו נדוק אם צריך, לטעמי לא צריך. למה צריך שני רבנים ראשיים? ספרדי ואשכנזי? למה צריך את זה? אין לי מושג. כן, מישהו פה בקהל צועק לשם הפנסיה, הפנסיה של הרבנים, אבל זה לא לתועלת הפנסיה שלנו, כי יש פחות כסף במדינה. מה הם עושים בכלל כל היום? אין לי מושג. טוב, זה הנושא שלנו הערב, ואני רוצה להתחיל איתך, הרב אורי שרקי, הנה המיקרופון, ובוא תגיד לי, בשביל מה צריך בכלל רב ראשי בישראל היום? אחר כך נדבר קצת על הרב קוק. אבל בוא נתחיל היום. למה צריך את זה? האמת היא שבינתיים אין רבנות הראשית. אני רוצה להבין, הרב אורי שרקי, סליחה, אמרת האמת ש... ועד עכשיו, זו לא הייתה האמת? מה שאמרת בתוכניות קודמות נניח? אתה לא אוהב סגנון. לא, אני רוצה להבין, מה זה האמת? טוב, תמשיך. תראה, אני מקווה שביום מן הימים תקום רבנות ראשית לישראל. מה, לא כמה? לא, ממש לא. זאת אומרת, הייתה פעם, אבל אני חושב שהדבר נפסק מאז שמפכו להיות, כלומר שהמוסד הזה הפך להיות נספח של אחד ממשרדי הממשלה, ואיננו מגלה יותר עצמאות. במובן הזה, הוא הפך להיות מוסד פקידותי, שיש מקום לשאול את עצמנו מה היעילות שלו. הרב אורי שרקי, לשם מה צריך תפקיד רב ראשי בישראל? ועוד שניים. אחד כבר לא מספיק, אני לא יודע מה אחד עושה. הביאו לנו שניים. תראה, מה שצריך, זה הסנהדרין בלשכת הגזית. מה אמרת? בוודאי. אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל תסתכל על... לחשוב על חלק מהדמויות ולהגיד סנהדרין? אלה שיושבים שם? זה מה שצריך. זה מה שצריך. אם אתה שואל אותי מה צריך, זה מה שצריך. עכשיו, האם זה במציאות? זה ברור שזה לא במציאות. אגב, אני רוצה לקרוא שהרב קוק הקים את הרבנות הראשית בארץ ישראל באותם הימים, זה היה לו בראש באיזשהו מקום. הוא חשב להקים את המשפטי. פורום משפטי שבבוא הזמן יחדש את אותו מוסד עליון של את העתיקה של הסנהדרין. כלומר, סוג של בייסדין, בית דין עליון שבו ניתן להכריע גם בשאלות הלכתיות, גם ערכיות. אבל את זה יש לנו, הרב אורי שרקי, את זה יש לנו. איפה? איך נקרא הפורום הזה? בית הדין הגבוה? איך נקרא המוסד העליון הדייני? בית הדין הגבוה. זאת אומרת, זה פורום כמו בית משפט עליון. זה פורום ששמה דנים בהלכות. את הרב הראשי משמע צריך, משמע צריך את זה. זה סך פורמליסטיקה. אתה יודע שבראש כל מוסד שהוא, יש תמיד ראש למוסד. מנכ״ל. זה לא שנכת תקרא. לא, ודאי שאם זה מדובר באישיות מרכזית, רוחנית, שיכולה להגד מסביבה את... כל הרבנים וגם כל הציבור כולו. בוודאי שהדבר הזה הוא לתפארת האומה. אני חושב שאתה תהיה הראשון שיהיה מעוניין במוסד כזה. היה פעם רב אחד... רבן יוחנן בן זכאי, בהחלט מוצא חן בן אחד, נדמה לי. מה עם רש"י? לא טוב? לא, זה לא טוב. לא היית בוחר ברש"י? למה? כי הוא אשכנזי? לא. הנה מתחיל הסוגיה. אני צאצא של רש"י, אז אתה לא תגיד לי. בדור 33. באמת? אתה רוצה להגיד לי? ספור? כן, כן. דור אחרי דור, אני יכול לקראת השקולה של מות. זה כמעט 1,000 שנים. זה כמעט... הוא מת ב-1,105, 4-5, תלוי באיזה דבר. אתה רוצה פעם אני אסביר אותך אליי הבית, אני רואה את המחקרים, וזה בכלל לא נקודה. דור אחר דור עד רש"י. תגיד לי, אתה רוצה לסטות מהנושא? לא, כן, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. אתה קורא את המחל לסדר? אני אגיד לך למה. קודם כל, רש"י הוא גדול, גדול, גדול אהוביי, אני חושב במשך כל האלף שנים האלה שחלפו. גדול אהוביי. בעיניי... יש מן הסתם כמה דברים שיקוממו אותך. לא, יש כמה דברים משותפים, והם עולים על המקוממים, תתפלא. אבל יש עוד משהו, אני גם חושב שזו אישיות פלאית ביותר. איש כזה, אם הוא היה היום רב ראשי, תענוג עצום. זה מצוין. הומניסט, אתה יודע כמה הוא נלחם על זכויות נשים ועל מעמדה של האישה? אז כלומר, זה העמדה של הרב הראשי שחשובה לך, ולא עצם קיומו. זהו, ועכשיו תפסת אותו, ו... זאת אומרת, כלומר, אם הוא בדעות שלך, אז בסדר שיש רב ראשי, אם הוא לא בדעות, אז לא. וגם שהלבוש יתאים לך, באמת, אלעזר. טוב, אני מודה שקצת נפלתי בין היתר, כי רציתי להתראיין על ראשי, אתה מבין? אז נעשה בהזדמנות אחרת. שתדע לך שרציתי לעשות תוכנית על רש"י בתוכנית שלנו, ואחד מחברי הצוות, אני לא אגלה מי, לא כל כך רצה. טוב, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. בוודאי שרש"י מתאים להיות רב ראשי, אני לא צריך את הציונים שלי. למה צריך גם ספרדי וגם אשכנזי? מי אמר שצריך? למה יש?
מסיבות היסטוריות. תסביר לי. יש הרבה דברים, בכל מערכת יש לך דינוזאורים, ויש לך דברים שהם שרידי העבר, וייתכן באיזשהו מקום... שאלה אחת באחרונה אליך, הרב אורי שרקי, בסופו של דבר מדובר כאן בממסד קלריקלי, דמוי נצרות, דמוי, בכלל המילים כבוד הרב, בילדותי, בעיר הקודש תיבנה ותיכונן במהרה בימינו ונאמר אמן, לא אמרו את המילים הללו כבוד הרב, כי זה בא בכלל מהעולם הנוצרי. אין, מה זה כבוד הרב? כן, אבל מי צריך זה ממסד קלריקלי והוא עתיד להיות רכוב, ומי כמוך יודע, שכל הממסדים הקלריקליים, הדתיים, יהודים ולא יהודים, תמיד הם עתידים לרכב. דת, כסף, שלטון וכוח, יוצרים רכב. אתה אומר את דברי הגמרא. חוכמת סופרים בסירה. כלומר, אני חושב שהאבות... אני שואל אתכם, רבנים כאלה אפשר לחיות. אבות הממסד הקליריקלי שאתה מדבר עליו, הם דיברו על הסכנות של הריקבון, ואני חושב שאין לך מערכת בעולם, פוליטית או רוחנית או איזושהי, שאיננה בסכנת ריקבון. באמת, זה לא חוכמה להתייחס אל הריקבון, כדי להגיד שהמוסד הוא פסול. אחרון, אחרון חביב, אתה תומך ברב סתיו? זה שאלות פוליטיות. נכון, אני יודע, מה אתה חושב בעניין הזה? תגיד, תגיד את דעתך, נו, הרב אורי שרקי. לא, אני לא אגיד לך דעתי, אני לא חושב שזה מקום שבו אני צריך... אוקיי, הפרופסור קרלו שטרנגר, בבקשה. אני חושב שהתבלבלו פה כמה דברים, ואני דווקא בצד של הרב שרקי ולא בצד שלך. אנחנו לפני הוויכוח. לא, אני חושב שהרב שרקי אומר שמה שקיים היום הוא לא מה שצריך להיות, כי הרב שרקי בסופו של עניין רוצה תיאוקרטיה. הרב שרקי בסופו של עניין אומר, מה שיש היום זה סוג של רבע אוף, הוא לא נגד האוף כולו, אבל באמת כרבע אוף זה, הביסלי נשתהן היא נשתהר, ואז גם לא כל כך מרשים אותך אם יש גם אשכנזי וגם ספרדי, כי בסופו של עניין הסנהדרין מבחינתך צריך להיות הגוף המכריע בכל שאלות, בכל השאלות. התורניות, אבל אתה גם חושב שהשאלות התורניות, בבוא הזמן אמורות גם להכריע דברים אחרים. עדיין אני מניח שהיום אתה חושב שזה יצור כלאי. מה אני חושב על מהו המשטר האידיאלי מבחינה יהודית, זה תשאיר לשאלה אליי. בסדר. עכשיו, אני לא חושב שאני צריך להביע דעה כלשהי על כל דת בעולם, איזה מוסדות היא רוצה. אני, אם הדת הקתולית רוצה... אפיפיור, אז זו המסורת שלה, שיהיה. ססגולי. עכשיו, אני כן חייב להגיד שבמקרה הזה, לגבי האסתטיקה של הקתוליות, לעומת האסתטיקה אצלנו, יש להם יתרון מאוד גדול. הבעיה שלי היא משהו לגמרי אחר. מה ריבוני שלא יודעים קרה שהמדינה צריכה לקחת עמדות בענייני תיאולוגיות? המדינה צריכה לקבוע האם הרב הראשי צריך להיות אורתודוקסי, אולטרה אורתודוקסי, אורך חזקן, צבע בגדים וכך הלאה. ממתי מכובדי הכנסת הפכו להיות לתיאולוגים? זאת אומרת, כל הערבוב הזה הוא הבעיה הגדולה. זה שאם לדעתי, כמובן, שכל הרפורמים יש להם למשל איגוד שיש להם יושב ראש האיגוד של של הרפורמים בארצות הברית. עד לא מזמן אריק יופי שהאיש מאוד מעניין וכך הלאה. למה רע לי שהם יעשו מה שהם רוצים? ברגע שזה מתחבר למדינה, נוצר סוג של אבסורד טוטלי לחלוטין. ובמובן הזה, תודה. זה מוסד שצריך לא היה צריך לעבור מהעולם. וצריך להיעלם. הפרופסור שטרנגר, וזה עוד בטרם להיפוך העמדות, בעצם אתה היית רוצה את אותה הפרדת דת מהמדינה, שהמדינה לא תתערב בענייני הדת, והמדינה לא תפריע לדת, והמדינה גם לא מבינה שום דבר בדת. יפה. כיוון שכבר המדינה הגיעה לכך שהיא כן עושה את זה, עובדה, יש לך איזשהו הסבר, ואולי לטעמך, מאחר ואלה הכללים ואלה החוקים, כך זה מתנהל, למה צריך גם אשכנזי וגם ספרדי? חכה. ואם כבר צריך ספרדי ואשכנזי שאף אחד לא מבין למה, אז יש סיבה למה לא רפורמי וקונסרבטיבי וקונסטרקשני ואולי גם רבנייה אישה אחת. אתה יודע,
שלל דמויות. לכן, תראה, אתה לא תרצה ממני למה אני אסביר משהו שאני חושב שהוא אבסורד. כן, אני רוצה להפיל אותך, אני מודה. אז אין מה להסביר. אבל כיוון שזה כבר כך, לא היית רוצה להילחם שיהיה רב רפורמי, שתי רבנים תשעה. אני אלחם רק על דבר אחד, וזה שאני חושב שהפוליטיקה הישראלית והחברה הישראלית יגיעו למצב יותר רגוע ומתוקן, אך ורק ביום שבו ייפרדו דת ומדינה לצמיתות. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה כזו, והיא תהיה האחרונה בסיבוב הזה, ואז נהפוך את העמדות. ישנה קבוצה שהמקום המרכזי ביותר בדתה נמצא אצלנו בארץ, וזה לא היהודים. הבאיים בחיפה ובעכו. אחד הדברים המופלאים שלמדתי אודות הבאיים, באמת, משהו מדהים ביותר, שראשי הבאיים לא יכולים להיבחר בידי עצמם, יש פעם בחמש שנים בחירות שמה. והבחירות הן בצורה כזו, אני לא ארחיב עכשיו בעניין הזה. בכל העולם כולו יש כמה וכמה מיליון, 8-10 מיליון בהיים. אף אחד לא יכול להציג את מועמדותו להיות רב. נאמר, היום יש כל מיני חבר'ה שרוצים, שמים את מועמדותם. הבהיים, אם מישהו בא ומציע את עצמו, אני רוצה להיות, גם אנו כבר לא יכול להיבחר. רק עם החברים, ואם אתה מדבר, אתה פסול. מה נתך על הרעיון הזה? אולי גם אגב רעיון לכנסת, שאנחנו נבחר כך אנשים לרשות ממשלה, בכלל כשיטה. איך זה נראה לך? תשמע, למה שלא נציע באמת שהבאיים יתחילו לנהל את מדינת ישראל והכל יהיה? היא תהיה אסתטית, היא תהיה נפלאה. אתה יודע שזה בדיוק סוג השטיקים שככה או ככה גם, אז אנשים לא מציגים את עצמם ודואגים שמישהו אחר יציע אותם. אני חושב שיש... אם אני מאמין לבאיים, זה לא קורה. אף אחד לא מציע את עצמו. יש בעולם, נכון להיום, כ-6,000 דתות פעילות בצורה מאורגנת. הם באים, הדתות האלה באות בכל הצבעים, בכל הגוונים, בכל הריחות ובכל המוזיקות. אין לי שום דבר נגדן כל עוד שהן לא מזיקות להיסטוריה, וכל עוד שהן לא מתערבבות בפוליטיקה. פיריד. תודה. ועכשיו אני מבקש להגיע לשלב הסימולציה. למור, עכשיו הפרופסור שטרנגר מתבקש לייצג את הקו שלך באופן אמיתי. אתה קודם דיברת על האמת, אורי, והרב אורי שרקי, בבקשה בסוגיה הזו. אני רוצה להתחיל, אתה סיימת, נתחיל איתך הפרופסור שטרנגר. אתה זה, אתה גמרת לדבר, גמרת את דבריך. ולך יש ניחוש הפרופסור שטרנגר, מי הרב העדיף על הרב אורי שרקי? תראה, כל הנושא הזה של בחירת רב, הפרופסור שטרנגר, מה הרב אורי שרקי חושב? מי צריך להיות רב ראשי היום? הרב סתיו, דוד סתיו, כן, מועמד מתאים, לא, מה אתה שטרנגר חושב על שרקי? אני חושב שהרב אורי שרקי חושב שהרב שמואל אליהו צריך להיות ראשון לציון. זאת אומרת, הוא מן הסתם רוצה לקדם את האגף הימני, הייתי אומר, קיצוני, גזעני במדינת ישראל. ולכן הוא בוחר לו את הרב שמואל אליהו. כן, להגף. מה דעתך, פרופסור שטרנגר, לגבי הרב דוד סתיו והרב אורי שרקי? תראה, אני מנסה לראות, אני לא שומע. כל הנושא הזה של בחירת רב, אני חושב שאני צריך לעמוד מחוץ לעניין הזה. כי בחירת רב זה לא נושא ששייך לציבור הכללי. מדוע שחברי כנסת יקבעו מי הוא הרב? הרי כל עדה דתית יכולה לבחור לעצמה אוקיי. מי שהיא רוצה. פעם אחרונה אני אנסה, הפרופסור שטרנגר, מה אתה חושב על חברך לדיון? אתה מכיר אותו כבר כמעט שנתיים. מה הוא חושב על הדמות הזו הרבנית, הרב דוד סתיו, הרב של שואם? מתאים או לא מתאים להיות רב ראשי בישראל? ראוי או לא ראוי שיהיה? אני שואל, מה רשוי כי חושב? כן, אני כל הזמן מנסה דרכך, הפרופסור, להבין את הרב אורי שרקי מה הוא חושב. שרקי לא רצה להגיד לי. אני מניח שמכיוון שהם חברי ילדות, בסופו של דבר. מי? מי זה הם? הרב סתיו, הרב שרקי. חברי ילדות, אני לא יודעת. למדו באותו תיכון. אתה חושב שיש לזה משקל? כן, ייתכן מאוד, במיוחד שאני יודע שהם נפגשו בכפר בלום, כן, מכפר בלום, אוקיי. בתיאלס הידוע, באותו פסטיבל. ואני יודע שמדי פעם הם גם מנהלים שיחות, אז ייתכן שיש גם איזושהי קרבה רעיונית ביניהם. יפה, התקדמנו בהבנתך את הרב אורי שרקי, ועכשיו אני רוצה לשאול הרב אורי שרקי, אתה ודאי רוצה להגיד כמה דברים על הפרופסור שטרנגר, אבל לפני כן.
אתה מוכן לחשוף בכל זאת במי אתה תתמוך במרוץ, ויש לך הרבה תלמידים בארץ, הרב אורי שרקי, גלה לי במי, לנו, במי אתה תתמוך בבחירות לרב האשכנזי. הספרדי, אני כבר יודע מהפרופסור שמואל אליהו וכו'. בבקשה. זה קצת מבלבל. היום קצת קשה עם המנחה, אז אני אדבר איתך ישירות. תראה, הפרופסור שטרנגר, אני את האנטיפתיה שלך לערבוב בין דת ומדינה מכיר. הבעיה היא שאתה חי בעולם עם קטגוריות כל כך פשטניות בסופו של עניין. יש לך איזושהי כמעט ההלכה של הסדר הליברלי, כאילו זה משהו שפסגת היצירה האנושית. ומבחינתך כל מה שלא מסתדר עם זה הוא טמא, הוא טיפש, הוא לא מסתדר עם ההיגיון, הוא בסוף לא אנושי. אז אני מופתע, כי אני מדי פעם רואה אצלך בכל זאת איזשהו זיק של פואטיות, איזושהי יכולת להתעלות מעבר לפשטנות המחשבתית הזאת. אני לא אכנס לעומק העניין, שוב, בחלקו בגלל המורכבותו, בחלקו כי לא כולם יבינו אותי ממילא. אנחנו נמצאים בשלב ביניים. בשלב הביניים הזה ברור לגמרי שמוסד כמו הרבנות הראשית יהיה מאוד לא מושלם. שום דבר לא מושלם, אבל מי יהיה באמת מהרבה מאוד בחינות לא מייצג לא את זה ולא את זה, כי אנחנו באיזשהו שלב ביניים, באותו תהליך שבו המדינה הזאת תגיע לירודה. בינתיים אנחנו צריכים לחיות עם השלמות הזאת. גבירותיי ורבותיי, הסתבר דבר אחד. שכולם נגדך. זה תמיד, וזה דווקא טוב. הסתבר דבר אחד, והוא מוזר מאוד. אני יוצא עם תהייה גדולה מאוד מהתוכנית הזאת. לילה טוב, ערב טוב, יום טוב.